תסתכלו, מי צריך בריכה בבית, נכון? סתם כאב ראש, כל הזמן להשגיח, לנקות, באים חברים לשרוץ כל היום, שלא לדבר על בזבוז המים, הרי ישראל מתייבשת, בר רפאלי כבר אמרה לנו את זה. טוב, נו, על מי אני עובדת? מי לא היה רוצה בריכה בבית? טוב, היום הולכים לים. אחרי זה נגיע גם לבריכה בבית. ולפני כל יציאה לים אני פשוט מפקידה בידי רועי את הקוד הסודי שלי. כי אני הרי הופכת להיות כספומט שלו ומרימה ידיים. זה לא יאמן, הצפלון הזה שבבית בקושי אוכל, איך שמגיעים לחוף, אני רק פותחת וסוגרת הצידנית עם סנדוויצ'ים והענבים והשתייה והאבטיח, ומה בלי הארטיק לסיום? אז קופצים לקיוסק, ושם בדיוק תלוי גלגל מתנפח. אז תקני לי, אני קונה. ולאן נעלם הדלי שהבאנו? עוד פעם צריך לקרות חדש. וזה לא נגמר. שלום גיל. שלום וברכה. זה תיאור מדויק של יום טיפוסי בים? תיאור מדויק של יום טיפוסי בכלל בקיץ, בחופש הגדול, את יודעת. הילדים חודשיים בבית, ושואלים את עצמנו מה עושים? כל מי שיש לו ילדים שואל מתחילת החופש, כבר מהיום למעשה. מה עושים הילדים בקיץ? אוקיי. את זה אנחנו שואלים, הם שואלים איך מבזבזים להורים את הכסף. לא, הילדים אומרים, תשמעו, התפקיד שלכם לבדר אותנו, ואנחנו התפקיד שלנו ליהנות. אתם תוציאו כסף ואנחנו נהנה. יש כאן עניין תקציבי מאוד משמעותי, כי בקיץ, איך שלא נגלגל את זה, משפחה, רמת ההוצאות שלה עולה בשליש בכל אחד מחודשי הקיץ. זאת אומרת, מדברים על 15,000 שקלים. וואו. זה הרבה כסף. אז אנחנו עובדים כל השנה בשביל הקיץ? לא בדיוק. חוסכים? בואי נגיד שבתפקידנו בקיץ הוא ליהנות. השאלה איך נהנים. איך נהנים ומשלבים את זה עם תקציב, ואיך משלבים את זה עם חינוך. זה שני דברים שהולכים ביחד. כי, את יודעת, רוב ההורים, ובאים אלינו לקוחות, ואומרים לי, תשמע, הקיץ בשבילנו זה עונש. אני צריך להשיג את הילדים ולבדר אותם ולהוציא אותם, וזה עולה לי המון כסף. והשאלה הראשונה שאני שואל זה, רגע, אתה מופתע מהקיץ? כאילו, לא ידעת שהקיץ יבוא? לא ידעת שהוא עומד להגיע? פתאום נפל עליך קיץ, התשובה היא, כן, אפשר לתכנן. ומה שהם מלמדים באמת בעניין הזה, זה לשים לתקציבים מסוימים, כמו לדוגמה לנופש משפחתי. הרי בקיץ זו הזדמנות. אני זוכר מעצמי את החופשות, הילדים שלי טיפה גדולים היום, אז אני זוכר את החופשות שאנחנו עשינו בקיץ. אבל אם אתה שם כל חודש כמה מאות שקלים לקיץ, אז אתה יוצא בלי איסורי מצפון, ואתה מבלה, ואתה ואז יש את החופשה המשפחתית הזאת שאפשר. בדיוק. או לדוגמה לקייטנה, קייטנה זה לא הפתעה. אבל הילדים באים אליך בקיץ, והם רוצים ללכת לקייטנה, הם רוצים ללכת לבריכה עם חברים, סליחה, והם רוצים ללכת לסרט, ובסרט הם קונים פופקורן וקונים שתייה, ואז גם ארטיק ומים פיצה, וזה לא נגמר. וגם כשאתה אומר לא, אז אתה בטח מכיר את זה כי אמרת שיש לך ילדים, אבל לכולם מרשים, והרי לאף אחד לא מרשים, כולם אומרים להורים שמרשים, וכולם גם, כל ההורים נופלים לזה. זה הטיעון המנצח של הילדים, כאילו, כולם עושים, אז מה, אנחנו נשאר בבית, או שההורה חוזר ב6 בערב אחרי עבודה, יום עבודה קשה, והילד יושב בבית. אוף, סוף סוף הגעת, בוא, לא עשינו כלום, שום דבר, אז בוא נצא. או שהם משגעים אותך בעבודה עם טלפונים, שמשעמם. אז כן, תראה, בעניין הזה, כמו שאמרתי, אנחנו רוצים ליהנות בקיץ. הקיץ הישראלי חם, ואנחנו עובדים קשה, וזו הזדמנות ליהנות. בדרך כלל יש חופשה מהעבודה וחופשה לילדים. שם המשחק הוא באמת תכנון. זאת אומרת, אחת ההמלצות, ואנחנו עושים כזה סדנאות כאלה קטנות, הכנה לקיץ. מה זאת אומרת? יושבים הורים וילדים, יושבים על דף ומתכננים מה רוצים לעשות, ושעושים רשימה, מגיעים ל-30-40 אלף שקל, ואחרי זה אומרים, לא, אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו. מה, ההורים משתפים את הילדים בזה? הם לוקחים אותם איתם? מאוד חשוב, מאוד חשוב. בשיקולים? ודאי, ודאי. יותר מזה, זו הזדמנות אדירה ללמד את הילדים מה שלא מלמדים אותם בבית ספר, וזה ניהול תקציב. תדעת, לא לומדים בבית ספר ניהול תקציב, וזה אולי אחד מהמיומנויות החשובות. אז בדרך התכנון אנחנו למדים אותם לשים גבולות, שזה נורא חשוב, ולתקצב, ולהמתין בסבלנות. שכסף לא גודל על העצים. לא, חלילה, זה להפך. דווקא, את יודעת מה, אחד הדברים שאני אומר, בוא תלמד את הילדים, שכסף הוא לא דבר מפחיד, ושאפשר להרוויח כסף, ושכסף שמתכננים אותו מאפשר לעשות כיף ופן, ואפשר ליהנות. תראה, המחזות האלה שאנחנו רואים בקניון, שההורים סוחבים ילד איתם, והילד, אבא את זה, אמא את זה, אבא את זה, אמא את זה, אבא את זה, אמא את זה. יש לי לקוחות, דוגמה, עשו דבר נורא יפה, נתנו לילד תקציב לקניון, מראש, זה התקציב. נתנו לו תקציב יחסית קטן, ואמרו לו, אנחנו נשתתף איתך בעוד 50% בכל דבר, אבל אתה צריך לבחור. ואז הוא התחיל להגיד, לא, את זה אני לא רוצה, ואת זה אני לא רוצה, ואת זה אני לא רוצה. ואת זה שהוא בחר, הוא נהנה הכי הרבה, וגם ההורים השתתפו מזה. זאת אומרת, אפשר, תראה, שם המשחק בעניין הזה, זה להבין שזה לא עונש, זה כיף, ועושים כמה דברים. דבר ראשון זה מתכננים. הדבר הכי חשוב אולי זה יצירתיות. את יודעת, היום, הילדים שלי קצת גדולים, ואנחנו נזכרים בימים שהם היו קטנים. ואת יודעת מה זוכרים? לא את בתי המלון המפוארים, ולא את הנסיעות לטורקיה, ונסענו לטורקיה, לא את כל הדברים האלה. הילדה שלי זוכרת שעלינו בנחל בגולן,
ועלינו, ואני זעתי והתעייפתי, כי היא הייתה על הכתפיים שלי, והיא אומרת לי, אבא, נורא, נורא, נורא קשה לנו. זאת אומרת, לי ולה קשה. כן, ברור לנו. או לדוגמה שעשיתי להם משחק, חפש את המטמון בצפת. יצאתי מהצרנות שלי, כי אנחנו בדרך כלל כהורים מעדיפים, בוא נזרוק אותם לסרט ונזרוק אותו לזה. עשינו לשחק את המטמון. הם זוכרים את זה עד היום, יותר מ10 שנים אחר כך. איזה עוד פתרונות, בלי להוציא כל כך הרבה כסף יש לך? תראי, כל דבר שהוא דורש מאיתנו ההורים יצירתיות, בעיקר שאנחנו עושים את זה עם חברים, הרי הצרה הזאת של החופש הגדול היא משותפת לכולם. ואם יש לנו חברים של הילדים שהם באותו גיל, יוצאים ביחד לאוהל בכנרת, זו חוויה לא נשכחת, לא חייבים לעשות את זה עם הרבה כסף. שהמשחק הוא לא ליהנות. זה כיף. אלא להפך, ליצור חוויה בלתי נשכחת. ואם אנחנו כהורים קצת נשקיע ולא נסבול את הקיץ הזה, את החום הזה, ונגיד, אוף, בוא נלך מקום עם מזגן כזה, הקניון עם המזגן, או עם הסרט שאנחנו לא צריכים להתאמץ בשבילו, אלא אנחנו נשקיע קצת. נגיד זו הזדמנות, באמת אני אומר לך, זו הזדמנות אדירה. כי את התקופות האלה נזכור כל החיים, את התקופות שהשקענו ובנינו והיינו יצירתיים. ויצאנו לפארק עם חברים, ויצאנו למאהל, ועשינו לילה, ועשינו טיול ליל ירח. וכל הדברים שלא עולים כסף, אבל הם עולים פאני בצורה בלתי רגילה. אפשר גם ליהנות בבית, לא חייבים לצאת החוצה. זה סתם אמרה עכשיו. בבית אנחנו כל הזמן, אם לא, אי אפשר ליהנות רק בבית כל הקיץ. השאלה מה עושים, תראה, השאלה איזה תוכן אנחנו מכניסים לתוך העניין. בוא נגיד שאנחנו רוצים לנסוע עם הילדים לחו"ל. איך אנחנו עושים את זה בצורה נכונה, ובלי לחרוג גם מהתקציב שאנחנו הקצבנו לעצמנו? קודם כל בכיף. אז אמרתי, זה מתחיל בתכנון. בוא נגיד שכבר שמנו כל חודש, 12 חודשים, שמנו 700 שקל לחודש, ויש לנו איזושהי קופה. עכשיו המשחק הוא כמו כל דבר, להתחיל להגדיר תקציב. דהיינו, אנחנו בודקים את המחירים. לא חייבים לעשות את זה במקום הכי זול, אבל לדעת שיש לנו תקציב ליום. אם זה הכל כלול, אז כמובן זה הרבה יותר נוח. אבל אם לא הכל תלוי, להקציב איזשהו תקציב לידי יום, $40, 50 יורו, לא משנה איזשהו תקציב ליום. ושוב... אני אומרת שאת הכלים של הים, לסחוב איתנו מהארץ. אני הלכתי לקנות ושחטו אותי, כי פשוט לא הייתה לי ברירה. הוא היה חייב כלים הנה טיפ מדליק, את יודעת מה? את צודקת, אני גם לא מצאתי כלים. זה עולה, מוכרים את זה בחנות של $2, הוא רצה איזה $20, משהו כזה. עכשיו, איך אני יכולה להגיד לילד לא? נכון, נכון. קחו את זה איתכם. זה באמת, באמת אדיר. צריך לזכור גם את עניין של דמי הכיס, שהוא מאוד חשוב. מאיזה גיל להתחיל את דמי הכיס? כמה שיותר מוקדם. זאת אומרת, 6, 7, 8. להתחיל, כי דרך זה אנחנו מלמדים את הילד להתמודד עם נושא של תקציב. ומהגיל הזה גם בעצם לשתף אותם? בפירוש כן, בפירוש כן. לעזור להם לתכנן. תראי, אם צריך לתת, לאסוף משהו בשביל איזושהי מטרה, ושילד שם בצד, ושם כמה שבועות בצד מה הוא למד. הוא למד לתכנן, הוא למד לדחות סיפוקים, הוא למד לשים לעצמו גבולות, הוא למד לשים לעצמו סדרי עדיפות. זאת אומרת, הוא רוכש מיומנויות, אחר כך כמבוגר, הוא יבין למה לא צריך אשראי, ולמה לא צריך אוברדרפט, ואפשר לחסוך ולהשקיע. טוב, אני לא אעיק על ילד בן 6 עם משכנתות ואוברדרפט. לא, אבל את יכולה כן לעשות איתו משחקים, תוך כדי החיים עצמם, כמו לדוגמה משחק שעשיתי עם הילד שלי, ביקשתי ממנו, לך תביא לי משהו מהמדף בסופר. והוא הביא ושאלתי אותו, בוא נסתכל רגע על המחיר. והוא לקח את המוצר הכי יקר. התחלנו לדבר רגע, למה לקחת את המוצר? ועשינו איזשהו משחק על העניין הזה, והוא כבר נהיה מורה בכיתה שלו, איך קונים סבון לכלים. אבל זה דברים שהם בעלי ערך לטובת העתיד. גיל, אנחנו חייבים לסיים. תן לי את השורה התחתונה שלך, ניהול כספים לקראת הקיץ, 3 עצות? כן, דבר ראשון, הקיץ לא בא בהפתעה. להתכונן ולשים מראש. להתכונן זה גם לעשות תכנון, ממש לעשות תוכנית של החודשיים האלה, כאילו לוח שיש בו, אנחנו מתכננים את החודשיים או 3. קייטנות, ים, חופשה. מחזור אחד של קייטנה, 2 מחזורים, בייביסיטר, לא בייביסיטר. הדבר השני, יצירתיות. בשביל ליהנות לא צריך להוציא הרבה כסף. תשקיעו קצת, וזה יעשה לכם כיף הכי גדול. והדבר השלישי, קניון זה לא מקום לבלות בו. אמנם המזגן שם נהדר והוא כיפי, אבל זה לא מקום לבלות בו. קניון זה מקום לקנות. כן, לנשים קניון. בים אפשר ליהנות. טוב, תודה רבה לך. יופי. תודה. אנחנו נצא להפסקת פרסומות קצרה, ואנחנו מיד חוזרים עם המון הפתעות. יש לכם אירוע ואתם רוצים להיות ממש שזופים? אני אספר לכם איך.